תגיד, מה עשינו אז בלי סלולרים? ובלי אימיילים. נכון. היום כל אחד נכנס לאיזה פורום ושופך את הלב. כן, שולחים איזה טוקבק ומשתחררים. בפייסבוק, טוויטר, צ'אטים. במסנג'ר, ב-ICQ. כל רגע שולחים SMS. במחשב אני גיבור, אבל כשרואה אותה מתנהג כמו חמור. מסמן את השיחה, משחק את hard to get, אבל מה אני רוצה לא יודעת באמת. העולם הריטואלי נוח כפי מרוחה, אבל כשאנחנו יחד מרוחה של המשחק. העולם הריטואלי הוא כזה פשוט קליל, אבל כשאנחנו את ההתקשרות. אבל אני בחוץ תנתני, רוצה אותך בכיף, ובא לי להגיד יקום להתחפף. אבל אני בחוץ תנתני, רוצה אותך בכיף, ובא לי להגיד יקום להתחפף. כבר אין פה פרפרים ואין פה סקס פרוע, רק סקס או לא צמוד שהקונדום ילך לעזאזל. אל תגידו, אתה עוד תתרגל. מצידי שהקונדום ילך לעזאזל. מה? מה אני אומר? נכון, אני בחור צעיר, אך יש לי היגיון? לכן למרות השול צמוד אל הקונדום, זה אולי קצת מבאס, אבל תאמינו לי שידבק באיידס מפחיד הרבה יותר, שלא לדבר על שאר המחלות ולהיות אבא, עכשיו, טובה. כי אני בחור ספונטני, אך יש לי היגיון, לכן למרות הכל צמוד